גם כשאתה יושב בחוץ, יש אקשן חבל על הזמן. אבל מה, אני יושב בחוץ ומשחק עם התחפור היפה שלי. הלוואי אם לי היה אחד כזה אמיתי, על גלגלים, הייתי מה זה מבסוט מהחיים. משהו מדהים. אין כמו לעבוד של הפפפם. באמת, משהו מדהים. הלוואי אם היה לי אחד כזה. הלוואי. איזה אחד הבטיח לי שיקנה לי אחד כזה. אבל עם השקרים שלו, פה הלוואי. פפפמים. הלוואי. גם קבלנים שיש להם מיליונים, לא יכולים להביא לי אחד כזה. מתנה שיהיה לי שאני אוכל לחפור איתו וליהנות ממנו. הכל גם עבודה בעיניים. פפפם. גם כשאתה במלחמה, אתה רוצה ליהנות קצת מהחיים ולהעביר את הזמן. פפפם. צריך להיכנס לתוך לבנון, אצל החיזבאללה, יש להם מלא כאלה. ביום שהיא באמת יפרוץ מלחמה, ויהיה מלחמה חזקה בתוך לבנון, אני אכנס פנימה בשביל להביא לי אחד כזה. למה ביום שאתה לוקח להם, יש להם הרבה כלים.